שלום לכולם, כאן יניב אפללו, מפתח תוסף NewText Add-on לגוגל דוקיומנטס. בסרטון הבא אני בעצם אסביר קצת על חשיבות התוסף ואציג הדגמה קצרה של איך זה עובד ואיך להשתמש בזה. אוקיי, אז נתחיל. במידה ואין לכם עדיין את התוסף, אתם ניגשים למסמך הגוגל שלכם, יש תפריט שנקרא Add-ons, Get Add-ons, מקלידים פה, שזה גוגל מרקט פלייס, החלון שנפתח, NewText, שם התוסף, ומתקינים, אצלי הוא כבר מותקן כמובן, אחר כך חוזרים לתפריט Add-ons, ותראו שיש לכם פריט חדש, NewText, פותחים את ה-Sidebar שלנו פה, ונפתח לנו סרגל הכלים. מה שאנחנו רואים בסרגל הכלים זה כמובן את הכפתור הראשי, סידור טקסט, יחד עם עוד כפתורים שאני אסביר עליהם אחר כך, ובשלב ראשון אתם תראו כמה שדות שאתם צריכים להזין, את שם האתר, את שורת ההנאה לפעולה, שתתווסף לתגית תיאור המטה, ותיאור או כותרת אלט לתמונות, שכמובן גם אפשר לבחור פה איזה ביטוי שאתם רוצים לקדם מבחינת SEO. אני רק אגיד בשלב הזה שזה לא חייב לשמש בהכרח ל-SEO, גם אם יש לכם איזשהו מסמך מבולגן שאתם פשוט רוצים שיהיה מסודר יותר טוב, ואפשר להשתמש בתוסף. אוקיי, בואו נתחיל. הטקסט שבחרתי פה זה המדריך המלא לקידום און-סייט, אופטימיזציה לאתרים, שמפורסם באתר של דניאל זריאן, כמו שאנחנו רואים פה. המדריך, כמו שכתוב, זה המדריך המלא, לא מתעסק רק בתוכן אלא בעוד נושאים חשובים. אני לקחתי מתוכו את הדברים שיותר נוגעים לתוכן, כיוון שבעצם זה העיסוק העיקרי של התוסף. כמובן שהטקסט באתר של דניאל כמקדם אתרים מקצוען וותיק הוא ללא רבב, הוא עם כל ההגדרות שצריך, אבל בכל זאת לקחתי אותו ועשיתי לו איזשהו שינמוך שייצג יותר את התוכן הטיפוסי שבעל אתר או כותב תוכן יכתוב, ללא כל מיני הגדרות של כותרות בהכרח או אלטים לתמונות. אתם רואים שבעצם הסרתי את האלטים שבאתר עצמו הם כן מופיעים. אז עשיתי איזשהו שינמוך לטקסט, הקטנתי את הריווח שהוא יותר אופטימלי באתר, וכל זה כדי לדמות איזשהו טקסט ראשוני לפני שמתחילים לצלול לתוכו ולערוך אותו כך שיהיה אופטימלי לקידום של אתרים, או לקריאה לצורך העניין נוחה של האדם הממוצע. אנחנו רואים שבעצם כותרות ראשיות בגוף הטקסט הוגדרו כך, טקסט קצת גדול, בולד, קו תחתון, כותרות יותר קטנות, רק בולד, טקסט קצת יותר קטן, והכותרת הראשית בטקסט גדול. נראה לי שאפשר להסכים שזה פחות או יותר מה שרובנו נעשה בכתיבה של כל תוכן שהוא. עכשיו קצת נחזור לתוסף. בעצם מה שאנחנו רואים פה, כבר ציינתי, אלה הפרמטרים שאנחנו מזינים לתוסף לפני השימוש, וברגע שאנחנו מוכנים אנחנו פשוט לוחצים על סידור טקסט. ברגע שלוחצים על הכפתור הזה, הכפתורים קצת משתנים, תכף נראה מה השימוש של הכפתורים שהופיע. בגלל שהטקסט הזה הוא כ-20 עמודים, אז לוקח לו בין 5 ל-10 שניות, טקסט יותר קצר, כמובן שזה יהיה הרבה יותר מהיר. ובזמן שנתתי את ההערה הזאת, התוסף כבר סיים לערוך את הטקסט שלנו, אנחנו רואים שקישורים פנימיים נשמרו פה כמו שצריך, ובמקום כותרות שמוגדרות לפי הגודל שלהם, מה שבעצם
מנועי חיפוש לא תמיד יודעים איך לקטלג נכון, אנחנו רואים שנוספו תגיות שבעצם עוזרים לאתרי אינטרנט ולמנועי חיפוש להבין את ההיררכיה של הטקסט, שזה בעל חשיבות חשובה גדולה לקידום אתרים. אז אנחנו רואים שהכותרת הראשית היא H1, כותרות פנימיות הם H2 וכותרות משניות יותר הם H3. אוקיי, וזה חוזר לאורך כל הטקסט. כמובן שגם לגבי האלט של הטקסט, אנחנו רואים שהוגדר פה אלט לפי כל מיני פרמטרים, גם שאנחנו הגדרנו, גם שהתוסף יודע לזהות לבד. אוקיי, עכשיו, אגב, אם אנחנו רוצים לחזור לפרמטרים שהגדרנו, לוחצים על הפס סרגל כלים, ואנחנו רואים שזה מופיע מחדש, אפשר לערוך את זה איך שרוצים, ללחוץ על סידור טקסט מחדש, וזה עובד. זה מתחשב בעריכות שעשיתם לתוכן שנמצא פה. אוקיי, אם נרד עד הסוף למטה, אנחנו רואים שבנוסף לטקסט הערוך שקיבלתם, יש גם הצעות SEO. אגב, לא חייבים לרדת עם העכבר כמו שעשיתי, אפשר לפתוח את הניווט של גוגל דוקיומנטס, שמסודר ממש בצורה נוחה לאחר סידור הטקסט, כיוון שכמו שאמרתי, ההיררכיה של הטקסט עכשיו מוגדרת וברורה. יורדים עד למטה פה, לוחצים על הצעות SEO, זה מגיע לכם להצעות SEO. מה שאנחנו רואים פה זה הצעות למטה טייטל, סלג, שזה סיומת ה-URL שאותו אתם עתידים לפרסם, והצעות למטה דסקריפשן, או תיאור מטה, שזה תגית התיאור, מה שמופיע בחיפוש בגוגל, קצת מתחת לכותרת של העמוד. אז אם נראה פה את השלוש נקודות האלה, זה פשוט משהו שאני הוספתי כדי לייצג את העובדה שהסרתי חלקים לשם ההדגמה מתוך הטקסט באתר של דניאל, אז כמובן שאת הכותרת הזאת פחות נרצה לקחת, אבל לדוגמה הכותרת הזאת היא כותרת לגיטימית וטובה. אנחנו רואים שהיא קצת ארוכה, אפשר לקצר אותה כמובן אם רוצים. ככה לדוגמה. עכשיו, אני לחצתי על הפס רגל כלים, אז רואים שוב את הצדות שהזנו בהתחלה. אם רוצים לחזור לכפתורים הרלוונטיים לשלב הזה של התהליך, לוחצים על כפתורי מונה תווים וסימון טקסט מוסתרים, וכרגע לוחצים והם מוצגים מחדש. כמו שאמרתי, ערכתי פה קצת את הכותרת שתהיה טיפה יותר קצרה, אבל המונה התווים לא מתעדכן בלייב, לוחצים על רענון מונה התווים, וזה בעצם מה שעושה טריגר לעדכון. עכשיו נבחר גם איזושהי כותרת שאנחנו יותר אוהבים, לדוגמה פה, אנחנו רואים גם פה שזה קצת קצר מדי, ניכנסו עכשיו לאתר. סתם שהאורך יהיה יותר אופטימלי מבחינת קידום האתרים, רענון מונה תווים, רואים שהמונה יתעדכן, וזהו, הגענו לשלב שבו אנחנו מעתיקים את התוכן מהגוגל דוקיומנט אל האתר שלנו. עכשיו, תוכן במיוחד אם הוא 20 עמודים, זה קצת לא נוח להתחיל לעשות ככה ולבחור את הכל, אז בשביל שיהיה מהיר ונוח, יש לנו פה כפתור של סמן גוף טקסט. מרגע שלחצתי עליו, אפשר לראות שכל הטקסט מסומן, ומפה זה פשוט ללחוץ Ctrl+C, ולגשת לאתר שלכם, למערכת הניהול, Ctrl+V, זה הכל. חוזרים, סמן כותרת טקסט, ונסמן את הכותרת, חוזרים
מערכת הניהול, שמים את זה במקום הנכון. עכשיו, לצורך העניין, גם אם הייתי איפשהו באמצע המסמך ואני לוחץ פה על סימון כותרת טקסט, זה לוקח אותי לתחילת המסמך, מסמן, Ctrl C, עוברים, Ctrl V. הדבר האחרון שנשאר לנו להגדיר, זה את הצעות ה-SEO. אמרנו שזאת הכותרת שאנחנו רוצים, וזה התיאור שאנחנו רוצים. עכשיו, אם אתם שמים לב, יש את מונה התווים פה, והוא קצת מפריע לי להעתקה, צריך בדיוק לבחור מאיפה להעתיק, אז זה לא כל כך נוח. בשביל זה יש את הכפתור הזה, מונה תווים לתגיות מטא, מוצג. כרגע הוא מוצג, לוחץ על זה שוב, והוא מוסתר. מונה תווים לתגיות מטא מוסתר, ובאמת הוסתרו המונים. מסמנים את התיאור שרוצים, יורדים לתחתית הטקסט, כבר עשיתי את זה, אבל בסדר, נגיד שלא עשיתי את זה עדיין. לוקחים את הכותרת, ואת הסלג, סלג לא עשיתי אז בבקשה, עכשיו עשיתי. בוחרים כמובן קטגוריות כמו שרוצים. דבר אחד שחשוב לשים לב זה שהתמונות שנמצאות פה בעצם לא הועתקו לי מגוגל דוקס, שזה איזשהו חיסרון, אבל יש פתרון שהוא יחסית נוח ומהיר. לוחצים על File, Publish to the Web, Publish, Issue, ומקבלים את המסמך שלנו כדף אינטרנט. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים פה, אנחנו רואים שגם כל התמונות הועתקו פה כמו שצריך. אני מסמן תמונה, חוזר לפוסט שלי, שם אותה במקום שאני רוצה, נגיד פה, ואני גם יכול לראות שהטקסט האלטרנטיבי נשמר. עושים ככה לכל התמונות, ושנייה אחת לפני הפרסום, אני רוצה הערה קטנה לגבי העורך הקלאסי של וורדפרס, שזה מערכת הניהול הכי נפוצה לדעתי לניהול אתרים. כשמעתיקים לוורדפרס מתוך גוגל דוקיומנטס, אז אנחנו רואים שיש לנו הרבה תגיות שבתכלס הן די מיותרות. ספנים וכולי, ואפשר להוריד אותם בצורה ממש מהירה. מסמנים את הטקסט, לוחצים על ניקוי עיצוב. מה שזה עושה זה לא מנקה את כל העיצוב, זה פשוט מנקה את העיצוב החיצוני לאתר. לצורך העניין, אם יש לכם עיצוב שמוגדר באתר שלכם, הוא יישמר, אבל אם יש עיצובים זרים, נקרא לזה כך, שהועתקו יחד עם הטקסט שלכם, הם מוסרים. ובעצם כשחוזרים לפה, רואים שכל הספנים שהיו לנו קודם, שדי מיותרים, נעלמו. זה גם משהו שהוא בעל חשיבות ל-SEO, לכן מומלץ להקפיד על זה. מרגע שסיימנו, לוחצים פרסום, התוכן שלנו מתפרסם. עכשיו, דבר האחרון שחשוב לזכור לעשות, במידה וכן יש לכם צורך להעתיק תמונות והשתמשתם באופציה של Publish to the Web, צריך לזכור שברגע שלוחצים Publish to the Web, כמו שזה נשמע, התוכן שלכם מפורסם דרך לינק שזמין בעצם לכל מי שמשתמש באינטרנט. לרוב אנחנו רוצים שזה לא יישאר המצב, ולכן אפשר לגשת שוב, לפתוח מחדש את החלונית של Publish to the Web, ואנחנו רואים פה אופציה של Stop Publishing. ברגע שאני לוחץ על Stop Publishing, אישור, אם ניגש לדף האינטרנט הזה וננסה לרענן אותו, We're sorry, the document is not published. זה הכל. מקווה שתורידו את התוסף, שיחסוך לכם הרבה זמן, ותפיצו לכל החברים שלכם. ביי ביי ויום טוב.